ציטווה, מה נשמע, דן? מה, לא ככה? מה? תראה, שרוני מותק. מה? התקשרתי למה, אני פה בצימר עם קליטה. כן. אתה לא מאמין! אני בצימר בצפת, כן. ובחלון יש לי 3 אנטנות סלולריות. יש פה קליטה שאתה לא מאמין, אני התקשרתי ליפן. אוקיי, תהנה בצימר, ציטווה. עם מי אתה שם? יש לי חברה חדשה, מהליילונים. כן, אז תלך תהיה איתה, מה אתה מדבר איתי? אתה בצימר, עזוב טלפונים. אבל לא חבל על הקליטה? מה? והחברה עכשיו היא גם ככה בדוש. היא שוטפת את עצמה, ואת זונה. חברה שלך, דוחת הלב. מה? חברה שלי ברכה. נכון. גרושה פעם שנייה, אתמול התחתנה. יש לה תיאבון שתהיה בריאה, לא רק למין שרוני מותק, אם אתה מבין את הרמיזה. איך שבאנו היא עושה לי, אני רעבה, רוצה מסעדה. אמרתי לה, על מה מסעדה? מה מסעדה? מה כל פעם שתהיה רעבה זה מסעדה? כן. למה בבית על כל דבר זה מסעדה? ברור. רק הגענו, כבר מסעדה? יש לנו עוד 4 ארוחות, מה 4 פעמים להביא לך מסעדה? ברור. אמרתי לה, שום מסעדה, תשבעי מלחם. כן. מה, שרוני מותק, יש משהו יותר משביע מלחם? אני צודק, אני איתך בזה. בשביל מה עשו את הלחם? בשביל להשביע את הנפש. יש דברים יותר משביעים מלחם, צמר סלעים. לא, זה היא לא אוהבת. אז אני נכנסתי לסופר פה למטה, שומע? כן. חשבתי עליך הקליטה. נו. שומע, נכנסתי לצרכניה, קניתי לה ככה לחם. ככה. לוקחתי את הלבן מבפנוכו כמו שהיא עשתה, ומילאתי ברסק עגבניות. נתתי לה סיסבה לסנובה. למה יש משהו יותר משביע מלחם ברסק עגבניות? זה צמר סלעים, אמרתי לך. כן, שהיא תדע שלא כל דבר מסעדה. ברור לי, אני איתך בזה. בלילה פירקתי לה את הצורה. קיצר, אני בשידור עכשיו, אתה יודע. מה, לא ככה? קמה בבוקר בתואנה שהיא עוד פעם רעבה. רוצה מסעדה. ולא סתם מסעדה. רוצה ארוחת בוקר גלילית, מדע פרוצדורה, למה לא? כן. עכשיו מה זה ארוחת בוקר הגלילית הזאת, שרוני מותק? מה זה? זה לחם, 2 סוגי גבינות ו2 ביצים. כמה עולה כזאת גלילית, שרוני מותק? אני יודע, לזוג, 100 שקל. 100 שקל היית מת, 57. ירדתי לצרכניה, קניתי ככה לחם, 3 סוגי גבינות וביצים וחלבה. כן. כי מה, יש משהו יותר משביע מלחם וחלבה? אין מצב, לא. אכלה לסובה. כן. גמרה הכל, חוץ מהביצים. לא נגעה בביצים, היא אף פעם לא נוגעת בביצים. טוב, ציטווה, בוא, טוענת שזה משהו של העדפה אישית. אני שמח מאוד שאתה נהנה שם. תאכל את הלב. יופי. אני חוזר ביום רביעי, שרוני מותק. כן. איך במרכז אצלכם? באותו דבר. מזג אוויר טוב אני מקווה. ציטווה, אני חייב לקצר. אצלנו פה שמש, ים טמפרטורות, תאכל את הלב. להתראות, ציטווה. להתראות, מה זאת אומרת? מה זה? זהו? אוקיי. טוב? לא, היה שם עוד זנב אחד. זנב נבון. מסעדה? זהו, לא היה את זה. דן סגל